יש גם נקלה סבתא, וגם אותם צריך להפיע. ואני חושב שזה שאתם פה, באתם להשתלמות של דווקא של אור בוגר, באתם להשתלמות של חומר שהוא יותר מאתגר, יותר מעניין. לזה כל האדמים שלי. בנוסף לנוזלים, אני חייב שיהיה לי הכל מהכל, כי אני לא יודע מה, מה הייתי רוצה, מה יבוא לי. להשתמש רק במייקאפים שהם עדינים ודלילים וכיפים. אני עושה 4 מתיחות 2 בכל צד, כי אין מה לעשות, יש דברים שאיפור לא יכול לעשות. More than 30 years of style. Yarin Shachaf.